אנחנו מטווחים בצורה משמעותית יותר מכל הארץ. מסוקים ויריות, נזקות הבלתי פוסקות, רסיסים, עיר מלחמה. אבא שלי אחרי ניתוח החלפת מפרק ירך, אמא שלי שברה את היד לא מזמן. שניהם גרים בשכונה לא ממוגנת, בבית ללא ממד. נאלץ לך פה ממד. נאלצתי לנייד אותם במהלך המלחמה לשלוש ערים שונות, לשלם עשרות אלפי שקלים. אף אחד לא דאג להם, לא למיגון, לא לסיוע, לא לפינוי. למה אנשים שגרים בעיר הכי מטווחת ברשות תקופים? קיבינימט! תכניסו את אשקלון לעוטף! אנחנו מתנהלים כמו יישובי העוטף, אבל לא נחשבים ליישובי העוטף. לא זכאים לכלום. אני לא נגד הממשלה, זו ממשלה שבחרתי בסוף, אבל יש לי גם ביקורת. אנחנו לא טיפשים, אנחנו יודעים שזה הכל עניין של כסף. זה נטו עניין של כסף? זה דברים שאמרו לנו חברי כנסת. אנחנו לא מקבלים בעצם כמעט כלום במדינה, מטבות מס שזה... ביטול ארנונה, ביטול משכנתה, אנחנו לא זכאים לאף אחד מהדברים האלה. לא ידעתי כמה אחרים מקבלים ואנחנו לא, אבל אז פתאום אני רואה בסדרות מקבלים מטבות מס מגניב, מפנים אותם ומבטלים להם ארנונה ומבטלים להם משכנתה ויש להם סיוע בהסברי נסיעה בתחבורה ציבורית. זה הגיע למקומות שאפילו דברים שלא קשורים בכסף, נגיד הקלות בבגרויות, לא קיבלנו. שוב, למה? אנחנו רוצים לדעת למה.